סדרה של שלושה משחקי ליגה, כשהמרכזי שבהם הוא משחק הרדיוס של מכבי נתניה נגד ביתר ירושלים. צוות שידורי החוץ התמקם בשעות הבוקר בבלומפילד, ואת המשחק המרכזי שידר ניסים קיביטי. מכבי נתניה שואבת בוודאי עידוד מן העובדה שעונש רדיוס דומה הביא אשתקד לביתר ירושלים באצטדיון הזה הרבה מזל ונקודות. הוא נשאר גם העונה ביתם השני של הירושלמים. מפגש בין שתי קבוצות צמרת בעלות יוקרה ומוניטין הוא המתכון הבדוק ביותר לגרות את תאבונו של הקהל ולמלא את היציעים. הילדים והנערים האלה שם ביציע הזה שילמו מחיר סמלי של 700 שקלים בעד כרטיס כניסה, וזאת הדרך לעשות נפשות לכדורגל בגיל צעיר. שופט במשחק אריה פרוסט, ביתר בחולצות הצהובות תוקפת ימינה. שלמה שירזי מתייצב היום מול הקבוצה שבה צמח והתפרסם. זה לא כל כך קל, אך כמקצוען הוא יעשה בוודאי כמיטב יכולתו למען מועדונו החדש. שמעון מנחם, גריאני, שוב שמעון מנחם. עכשיו יגאל מנחם אחיו, סירה לא טובה, נחסמה על ידי חנן אזולאי. ציוני, נגיחה של גריאני, ועכשיו בן אילם, ולבי לא הגיע לכדור הזה. כן, הסיכון הרציני הראשון של שער ביתר. מניב רק קרן. בן אילם בועט. כדור מסובב, מזרחי הדף, עכשיו פיזנטי, האמן לא הגיע. דוד אזולאי בריצה חופפת, המסירה של מלמיליאן הייתה יותר מדי קדימה וחזקה. בכל אופן, כדור חופשי עכשיו לביתר. אורי מלמיליאן, זה היה מכוון אל שירזי, יגאל מנחם, כוח פריצה מצוין, זה יכול להיות מסוכן, שלושה מול שלושה עכשיו, דוד אזולאי הרחיק, יגאל מנחם לא מסר את זה כשהייתה לו הזדמנות טובה והרבה זמן. שירזי עם הכדור, מלמיליאן, עכשיו בן הרוש, ושער! 1-0! פתאום מאי שם, שער יתרון לביתר ירושלים. בן הרוש כמעט מאמצע חצי המגרש של מכבי נתניה, חופשי לגמרי, ראה את ההזדמנות, בעיטה חזקה ברגל שמאל, ואריה אלתר מופתע לגמרי וגם חסר אונים. עציוני עם הכדור לנתניה. ניסה לשלוח את יגאל מנחם, מסירה יפה מאוד, ומזרחי חזה את הסכנה הזאת ויצא בזמן. יציאה של שוער מנוסה מאוד. השופט אריה פרוסט שרק לעבירה של מזרחי. אבל אין ספק שהיציאה הזאת הייתה במקום. והנה בן הרוש כובש השער יחד עם דוד לוי, המסוכן אולי בחלוצי נתניה בטווח קרוב. בן אילם, הבועט, כדור מסובב, מזרחי עודף, עכשיו חסן!
אוה, איזו הזדמנות לנתניה להשוות תוך דקה. ברוך חסן הוא שהחטיא עכשיו כשקיבל כדור לרגל מהעדיפה של מזרחי. חנן אזולאי מצא את אורי מלמיליאן. חסן. בן הרוש. חנן אזולאי. צפניה. ישר אל ציוני. שמעון מנחם. עכשיו דוד לוי. קדוש על ידו. בן אילם. זה יכול להיות שער. לא. הזדמנות טובה לגריאני, אבל הוא לא ניצל אותה. ושוב מזרחי היה במקום, הפריע לחלוץ לבעוט. ואריה פרוסט מסיים מחצית ראשונה די פושרת. מחצית שקולה בין שתי קבוצות טובות שלא התעלו לרמה הרגילה שלהן, אבל המשחק התעורר לרגע לחיים בשער מטווח ארוך של בן הרוש. ביתר ירושלים 1, מכבי נתניה 0. מכבי נתניה תתקוף את השער שמימין. שמעון מנחם. שמעון מנחם. חסן. לציוני. נאמן. ועכשיו גריאני. סירת עומק של גריאני, נגיחה של יגאל מנחם ולידיו של יוסי מזרחי. שבץ מוצא את מלמיליאן. משתחרר מציוני. עכשיו דוד אזולאי. והדיפה יפה של אלתר. מלמיליאן בעט את הקרן, ואלתר שוב במקום. קדוש נגח, עכשיו תקווה. זהו גריאני. בן אילם, הוא יכול לבעוט. הכדור בחוץ, מסוכן מאוד. היה לו זמן לכוון, בעיטה חזקה ברגל ימין, אבל קצת מחוץ למסגרת. מלמיליאן, סמי מלכה. עכשיו שוורץ. סמי מלכה, מלמיליאן, סמי מלכה, מלמיליאן! וכמעט שער עצמי של פיזנטי, אבל אלתר במקום. ובכן, הזדמנות טובה עכשיו לביתר לעלות ליתרון של 2-0, אבל היא סוכלה ברגע האחרון על ידי פיזנטי ואלתר. עכשיו ברוך חסן, תקווה. ועכשיו הזדמנות, לא, הייתה שריקה, הכדור יצא לחוץ. ובכן, דוד לוי הלחיץ מאוד את מזרחי שלא קלט את הכדור בצורה נקייה, אבל הכדור הספיק לחצות את הקו לפני שאפשר היה להפעיל אותו מחדש. גל מנחם בועט את הקרן, כדור בחוץ. עכשיו שוורץ משאיר את הכדור למלמיליאן. שוב שוורץ, הסתבך עם עצמו, סמי מלכה מקבל במתנה. עכשיו מלמיליאן ברגל שמאל, ואלתר במקום. 3-4 מסירות וכדור חד של אורי מלמיליאן ברגל שמאל, אבל ישר לידיו של אלתר. שמעון מנחם.
שמעון מנחם. ונילן, עכשיו הזדמנות לתיקו. והשופט שורק ליד. בעיטת 11 מטר. מסירה של בן אילם בעקב, תקווה פורץ, וכנראה שהייתה שם נגיעת יד של בן הרוש. דוד לוי מול יוסי מזרחי. והצירה של יוסי מזרחי. עדיין 1-0. ביתר בהתקפה מתפרצת. עכשיו אוחנה. קיבל עידוד מהצירה של מזרחי, מה הוא יעשה? הוא מגיע לגריאני, אבל זהו גיבור הרגע, יוסי מזרחי, שמנע שער שוויון לנתניה. זהו אוחנה. ברד חסן, וכמעט שער של אוחנה מן הצד. אלמיליאן בעט את הקרן. ענן אזולאי ניסה לנגוח. עכשיו שוורץ. צפניה שם. עכשיו מלמיליאן, ואלתר כותף יפה את הכדור מן האוויר. סמי מלכה משאיר את הכדור לאורי מלמיליאן. עכשיו שוורץ בפריצה יפה, הוא עדיין עם הכדור, יכול למסור עכשיו לאוחנה או לנסות בעצמו. אלתר הודף, עכשיו הזדמנות לסמי מלכה, הכדור בחוץ. הזדמנות כל כך טובה לביתר לוודא ניצחון היום על מכבי נתניה. מסיקה עכשיו. דוד אזולאי שחילץ. אוחנה ומלמיליאן. והכדור פוגע בעמוד. דוד אזולאי, ברוך חסן, גריאני. ותיקול לא טוב של קדוש, נותן עכשיו הזדמנות לנתניה לצאת למתפרצת. גריאני עם הכדור. עכשיו יגאל מנחם, והייתה דרישה לעבירה, אבל השופט מתעלם ממנה. ואולי זאת ההזדמנות לראות עכשיו את ביתתו של אורי מלמיליאן, מטווח של 15-18 מטרים. כדור חזק מאוד, שטוח, הכניע את אלתר, אבל לא את העמוד. ואריה פוסט מסיים את המשחק בניצחון של ביתר ירושלים, ניצחון חוץ של הקבוצה הזאת במשחק הרדיוס. כובש השער משה בן הרוש בדקה ה-12, ביתת הפתעה מרחוק. יוסי מזרחי היה גיבור המחצית השנייה כאשר עצר ביתת 11 מטר של דוד לוי, ואורי מלמיליאן כמעט העלה ל-2-0 כשהכדור שלו פגש את העמוד השמאלי. לבד משערו המדהים של בן הרוש, התקרית המדוברת ביותר